צריך להחזיר אותך לאפר, להתיך אותך, כמו כלי חרס שנתבעו, שבירתן זו התארתן, ואז לבנות אותך חזרה בתחיית המתים כשאתה טהור. אז מראש אל תאכל כדי שלא תתלכלך ואני לא אצטרך להמית אותך. ביום שתאכל תמות, על פי דין, כשאכלה צריך למות באותו יום. אבל יצא בדימוס בדינו, הקדוש ברוך הוא החליף לו, במקום יום שלך, יום של כאלף שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור, ולכן נתן לו לחיות אלף שנה, זוהר הקדוש אומר שנתן 70 שנה לדוד המלך, מת בגיל 930, אדם הראשון, היה צריך למות בגיל 1000, כי ביום אכולך זה של הקדוש ברוך הוא. זה יצא בדימוס בדינו, בהטבה שהקדוש ברוך הוא היטיב עמו, שלא ממש מת באותו יום. אז העניין של ראש השנה זה מובן שהיום שבו אדם הראשון נידון, כל שנה הקדוש ברוך הוא דן את המין האנושי, צאצאי אדם הראשון, שזה גם חסד לכולנו. כי אם...